שלום לכולכם, אתם שיושבות בבית ועוזרות ומחזקות את הבעלים שנמצאים בצבא. אנחנו השבוע בעשרה בטבת, יום שבו התחיל המצור על ירושלים. אני רוצה לקרוא לפניכם כמה פסוקים מספר ירמיהו. כתוב שבסוף המצור, אחרי שנבוכדנצר מגלה את כולם מירושלים, כתוב, זה עם אשר הגלה נבוכדנצר. יש פה תיאור כמה הוא הגלה בזמן יהויכין, וכמה הוא הגלה אחר כך, והסיכום, סך הכל יהודים שנשארו חיים אחרי גלות ירושלים, כל נפש 4,600. דבר מדהים, זאת אומרת, הוא כמעט השמיד את כל עם ישראל. בפועל, זה קרה כשעם ישראל היה חלש, בגלל החטאים שלו, בגלל ההבנות שלו, בגלל הפירוד שהיה בין מלכות יהודה למלכות בנימין, מלכות יהודה ובנימין למלכות ישראל. בסוף, בגלל הפירוד והחלוקה, אז בהתחלה סנחריב מגלה את יהודה והשומרון, ואחר כך נבוכדנצר מגלה את יהודה ואת בנימין, וזה אסון על עם ישראל. ברוך השם שאנחנו היום מאוחדים, כל עם ישראל, שמאל, ימין, דתיים, חילונים ביחד, נלחמים ביחד, ומצליחים לגבור על אויבינו. ואתן שנמצאות בבית, חלק גדול מכל הניצחון הזה, מכל ההצלחה הזאת. שהשם יברך אתכן, ייתן לכם כוח, לכם, לבעלים שלכם, לילדים שלכם, לכל עם ישראל, חזקו ואימצו. אמן.